אוקיי, אז אני מרי אלק, אימא לשני ילדים, אושר ואילאי, בני 9 ו-7.5. אנחנו איבדנו את אבא של הילדים שלי, את בעלי, את אריק בתאונת סירה שקרתה בארצות הברית. אירוע שתפס אותנו באמצע חג שבועות לפני 6.5 שנים. מאז אני נושאת את סטטוס אלמנה והילדים שלי כיתומים, חיים בישראל. אז אנחנו נמצאים היום במוזיאון ידידי ישראל, שבשיתוף פעולה עם עמותת אמיצים, שזה אלמנים ואלמנות, יתומים צעירים, נותנים לכ-300 ילדים ואלמנים, אלמנות מכל הארץ, פעילות למען החג, ככה להכניס אור ושמחה לילדים ובקרב המשפחות האלה, שאין לנו לאן ללכת או מי שיאגד אותנו בפעילות שהיא פורמלית. המוזיאון יחד עם העמותה לקחו חסות ובשיתוף פעולה מלא, לא נתנו לנו להוציא שקל אחד, אם זה מבחינת אוכל, פעילות, אטרקציות, הכל בחסותם. אנחנו מודים להם מאוד על כל הטוב הזה שהם הרעיפו עלינו, והלוואי וזה ימשיך לעוד חגים. מה שאתם רואים פה, אנחנו במוזיאון ידידי ישראל, פתחנו את קמפוס מוזיאון ידידי ישראל לכל היתומים והאלמנות. אנחנו עושים פה אירוע לכבוד חנוכה. זה לא אירוע, זה קרנבל. יש לנו פה כל כך הרבה פעילויות לנוער ולילדים ולמבוגרים ומופע ואוכל, כל מה שאפשר, וג'ימבורי, כל מה שאפשר לרצות ולחלום. יש לנו פה קצת אתנחתה לכל הגיבורים האלה, לכל האמיצים, ואנחנו מכאן, זה המעט שאנחנו יכולים לתת להם, ואנחנו שמחים שאנחנו יכולים לתת את זה. וזה חג האורים, אז שיהיה קצת אור לאנשים האלה בבית שלהם, קצת אור.